תמר זנדברג, שלום. שלום. אוטוטו חברת כנסת, בת 36, חברת מועצת העיר תל אביב. נכון, יפו. עוזרת, יפו, היית עוזרת פרלמנטרית של רן כהן. נכון. ודוקטורנטית. נכון. עד כאן הכל מדויק. למה עזבת הכל כדי להגיע לכנסת? הכנסת, תשמע, אני אדם פוליטי, אישה פוליטית, אני מאמינה בשינוי פוליטי, והכנסת זה המקום המרכזי לעשות את זה ממנו. אני מסיימת קדנציה מוצלחת ומאתגרת. במועצת עיריית תל אביב יפו, והמשכתי הלאה, התמודדתי, ואני שמחה שזה הצליח. רון חולדאי אמר, ברוך שפטרנו. האמת שכן. אני חייבת להגיד שרון חולדאי באמת הקפיד להתקשר בכל שלב. לא בטוח שנתן אשל צלצל החל בהצלחה, אחרי שעוררת את הרשתות החברתיות בתביעה למנוע ממנו לקיים את המסע המותן הקואליציוני. נכון. אני פניתי ליועץ המשפטי לממשלה במטרה שיורה לראש הממשלה נתניהו שלא לערב את נתן אשל במסע ומתן הקואליציוני. אני רוצה להזכיר שנתן אשל חתם על עסקת טיעון. במסגרתה הוא אשם בדין משמעתי, ותמורת זה הוא עזב את השירות הציבורי תוך התחייבות שלא לשוב אליו. קיבלת איזו תגובה מהיועץ המשפטי לממשלה? לא, מהיועץ המשפטי לממשלה עדיין לא קיבלתי בכלל. אין ספק שזה נושא שנידון קודם כל במישור הציבורי ונידון בהד נרחב. קיבלתי ממנו תגובה שמדובר בדיבה. האיום הזה הוא גם... יש לך כבר חסינות? לא, עדיין אין לי חסינות. רק מהיום של... מיום שלישי הקרוב. מיום ההשבעה, כן. אבל לדעתי, אני לא זו שאין לה אינטרס שהנושא יגיע לבית המשפט. אני רוצה גם לומר שהפרקטיקה הזו של כיבוס הטרדות מיניות אל עבירות משמעת או התנהגות שאינה ראויה וכולי, זה דבר שמוכר. בתנועה הפמיניסטית ובתחום של הטרדות מיניות, הוא לא הראשון ואני מניחה שלא האחרון. אז אולי כמחוקקת, תזמי איזושהי הצעת חוק, כפי שאת אומרת, כיבוס הטרדות מיניות, אולי להרחיב את היריעה בעניין הזה. תראה, אני חושבת, החוק למניעת הטרדה מינית בישראל הוא חוק יחסית חדש, והוא חוק מתקדם מאוד. הוא חוק שכבר הוכיח את עצמו בעשר השנים שהוא קיים. 98. נכון. הוא חוק שכבר הוכיח את עצמו והוא חוק יחסית מתקדם והוא מאוד ברור, לשונו נהירה. אני חושבת שזה החוק למניעת הטרדה מינית, זו אחת הדוגמאות שחוק מייצר מציאות וקובע סדר יום ושיח ציבורי, וזה דבר שהוא עדיין בהתהוות. הוא לא הושלם, הוא בהתהוות. לא נראה לי ששינוי חקיקה נוסף כרגע זה בדיוק מה שצריך, אלא יותר התקבלות של החוק הקיים ושל הנורמות שהוא מציב בשיח הציבורי. חוק הדיור הציבורי, ביוזמתו של חבר הכנסת רן כהן, שאת עבדת איתו, נכון. מוקפא שנה אחר שנה. קודם כל, אני שמחה לומר שרק לאחרונה, ממש בינואר השנה, חוק הדיור הציבורי נכנס לתוקף בגלל חוסר תשומת לב של הממשלה, ואנחנו, חבר הכנסת אילן גילאון, חבר הכנסת לשעבר רן כהן ומרץ, עתרנו לבגץ בדרישה להכניס את החוק הזה לתוקף כפי שקרה, ביחד עם דיירים של הדיור הציבורי. זה חוק שאומנם הוקפא רוב שנות קיומו, אבל זה חוק שבפועל פעל ופעל בהצלחה. עשרות אלפי משפחות מהמוחלשות ביותר והעניות ביותר במדינת ישראל זכו לראשונה בחייהן להיות בעלים של קורת גג, וזה לא דבר של מה בכך. החלק שלא מיושם בחוק, וזה הדבר המצער, זה הכסף שנכנס ממכירת הדירות אמור היה לשמש לבניית מלאי חדש של דיור ציבורי, וזה לא קרה, ולכן הדיור הציבורי מדלדל בישראל, וזה אחד הדברים שחובה לתקן. כאילו באווירה חיובית פה, ומרץ באמת השיגה הישג גדול, הכפילה את הכוח שלה, אבל עדיין, אם בוחנים את תוצאות ההצבעה לפי שכונות, לפי ערים, מתברר שמרץ נשארה מפלגה אשכנזית, אליטיסטית, צפונית. אני חושבת שמרץ סובלת מהדימוי הזה, ככה זה מין ביצה ותרנגולת. כלומר, בשנת 99, אחרי שחוק הדיור הציבורי נכנס לתוקף, היו לנו מטות בחירות של מרץ בשכונות הדיור הציבורי שגם הביאו קולות. מרץ בעשר השנים האחרונות כוחה מאוד מאוד ירד, עד שהגיע כמעט לשפל בקדנציה הקודמת. ועכשיו אני שמחה לומר שאנחנו יוצאים ומתאוששים בצורה מובהקת, כמו שאתה אומר, הכפלנו את כוחנו. אבל ומכאן ועדיין, זה מפלגה שולית, זה לא שמאל פריפריאלי כמו שהיינו מצפים. אני חושבת שאם תבחן את האפקטיביות של מרץ בשני תחומים, אחד זה בתחום החקיקה והפעילות והעשייה. אין לי טענות לחברי הכנסת. והשני זה בתחום הפוליטי, ביכולת של מרץ להשפיע על הגוש הזה ולמשוך אותו שמאלה, אני חושבת שתגלה מפלגה מאוד אפקטיבית. אבל למה אין לכם כוח בעם? קודם כל הכפלנו את כוחנו בעם, ואנחנו משם, התוכנית היא בהחלט להמשיך ולהתרחב גם הלאה. אז בואי נדבר באמת על ההישגים של מרץ. זהבה גלאון, יושבת ראש מרץ בוועדת הכספים,
הייתה מהלוחמות הגדולות לצמצום הריכוזיות במשק. נכון. את תמשיכי את הקו הזה? בוודאי, זה משהו שאנחנו מחויבים לו. אני חושבת, באמת, אחת המלכודות שהמשק הישראלי נכנס אליהם, זה העובדה שפחות ופחות קבוצות שולטות על יותר ויותר מחלוקת המשאבים הלאומית והציבורית, ובהחלט, זה אחד הדגלים שלנו. את תציעי להחמיר את המלצות ועדת הריכוזיות, כפי שזהבה גלאון הציעה? כן, אני חושבת שזהבה גלאון הובילה פה קו מאוד, מאוד ברור ומובהק. והובילה אותו שוב, גם בחקיקה, דרך חוק התספורות שאתם בוודאי מכירים ועברתם, ודרך פעילות שלה בוועדת כספים ונגד הריכוזיות. זה משהו שכל עשייה מחויבת לו בהובלתה, ובהחלט. איך החיים שלך הולכים להשתנות בעקבות תראה, הם הולכים להיות, אתה יודע, יש את הקלישה הזאת להתחיל בפול גז ומשם רק להגביר, ככה אני מרגישה. הייתה לי קריירה ציבורית עד עכשיו, היא ממשיכה ביתר סט. אני לא חושבת שהחיים שלי הולכים להשתנות, מפני שהחיים שלי, אתה יודע, אני אצטט עוד אמירה פמיניסטית שהאישי הוא הפוליטי, אני חווה את זה בכל רגע מהחיים שלי. החיים האישיים שלי הם פוליטיים ולהפך. אז אני מניחה שזה הולך להמשיך ככה ויותר. את הולכת לפתוח לשכה חוץ פרלמנטרית? אני, האמת, עוד לא החלטתי, אני מניחה שכן, כי אני גרה בתל אביב, תושבת תל אביב, והלשכה בכנסת, היא נמצאת בכנסת בירושלים. עוד לא בחנתי את הנושא, אבל אני מניחה שזה יהיה נוח לעבוד. למרות שבימינו, אתה יודע, הסמארטפון זה הלשכה במידה רבה, אבל אני מניחה שזה יהיה נוח, כן. את הולכת לקבל רכב צמוד, רכב מנהלים, עם נהג, נהגת? לא, זה פרלמנטרי שבדרך כלל נוהג. את חבר הכנסת. לא, לא, אז איך את תרגישי את זה? איך את מרגישה עם זה? קודם כל, יש לי כבר עוזרת ועוזר. לאף אחד מהם אין רישיון נהיגה. לי יש. אני מתכוונת לקחת את הרכב הכי קטן. את נהגת שלהם בעצם. כן, בדיוק. אני מתכוונת לקחת את הרכב הכי קטן שאפשרי. בכל זאת, אני גרה בתל אביב ואין חנייה. תראה, אין ספק שזה שינוי מאוד גדול מהבחינה הזאת. אני שמחה שסוף סוף זה תפקיד שבו נבחרי הציבור מקבלים יכולת לעבוד. זה לא ככה במועצת העירייה. זה תפקיד בהתנדבות וכמעט ללא תנאים, ואני יכולה להגיד שזה מאוד מאוד מקשה. ובסופו של דבר, אתה יודע, אנחנו שליחי ציבור. הציבור זה הבוס שלנו. הוא צריך להיות מסוגל גם לשלם את המשכורת וגם לפקח ולשים לב לפעילות ולהתנהגות שלנו. זה כלי עבודה, אני מניחה, וכן, זה יהיה חדש לי, זה יהיה מוזר לי, אבל בסדר. חברת הכנסת תמר זנדברג, תודה רבה, בהצלחה. תודה רבה. יש לך 4 שנים קשות של עבודה. תודה, אני אעמוד בזה.